יפה. מי מברך? מי מברך? חזק. נונו חזק. אמן. עכשיו להדליק. הנה, תני להם. תני גם לאביב גפרור. רגע, אם עשיתי בחוץ. כן. זאת הרבנית יצחקי? את זה צריך. כן. הרבנית הראשית של... תני לאביב גפרור. פלאצ'י נראה. יעלי? לאביב... רגע, עם זה היא תדליק אותם, רגע. יש בה את רוח יעקב יצחקי הרב. זהו. אביב, בואי. חזור לנו בתשובה, עם 16 ילדים. זהו, עכשיו תעביר את זה לביבי. הנה, שבת שלום. שבת שלום. רגע, אבל צריך לשים את זה במקום, נזיז את זה יעיל. כבר נזיז את זה. כן, אני חושבת, כי יותר מדי נרות, הם זה נרות. של רבנות. כן. הרבנות הראשית. הרבנות הראשית כאן. מדליקים נרות שכבר נגמר השנה. כלומר שזה השיע סיסיפו. הילד. מישאלה, אפרופו, שמדליקים נרות 4 שעות אחרי כניסת השבת, החבר שלי